הפודקאסטים של 103 FM. עכשיו ספורט. בקיצור. שלום לכם וערב טוב. אורחים ומפיקים את המשדר הזה, שר פנסר ושני רומנו. אחראי על השידור ברדיו 103, בני שאולסקי. ברדיו 104.5, רדיו צפון. מיטל נברו, האורחים בדיגיטל, גיא רביב ועמיתי דואק. אנחנו משודרים בכל המדיה, גם באפליקציות חמל, שידור ישיר בפיד ספורט. נתחיל עם יניב תוכמן, וואלה. אהלן תוכי, ערב טוב. אהלן, אהלן רון, אהלן פרימו. טוב, הרבה ברדק, בלה בלה ועניינים. בסוף מגיע ראש עיריית באר שבע, רוביק דנינוביץ', שהוא ראש עירייה מצוין לפי כל קנה מידה ודעה. ומארגן טרנר למשחק הליגה של מכבי חיפה מול חדרה, כדי שיהיה עם קהל. נכון שהיו שם בעיות של שזרוע, אבל תוך כדי התערבותו הכל סודר. שבת הבאה זה שם. לא שבת, עשו את זה ביום שני בכוונה. ביום שני. ביום שני הקרוב. יום שני, במחזור הבא, כן. בוא נזכיר שאנחנו לפני יום האבל הלאומי, ביום ראשון הבא, ב-27 בחודש, אחרי חג הסוכות, ולא יהיו לנו משחקים ביום ראשון. אנחנו בדרך כלל עם הרבה משחקים יחסית בימי ראשון, אז לא יהיה כמובן לא כדורגל או כדורסל. יהיה את הטקס של מירי המכוננת, זה מאוד חשוב לה, כן. כן, אז זהו, אז יש לנו בשבת, היינו צריכים להיות עם, אני זוכר נכון, עם 5 משחקים, בליגת העל ושניים ביום שני, כשהמרכזי הוא כמובן ביתר ירושלים מכבי תל אביב. אז עכשיו, כמו שפרימו אמר, המשחק של מכבי חיפה עובר משבת לשני. למעשה, זו הייתה הפעם השלישית שמכבי חיפה מנסה להוריד משחק מחיפה לטרנר. בפעמיים הקודמות זה לא הסתייע. פעם אחת כי זה היה יום אחרי יום עם משחק של הפועל באר שבע, ופעם אחת היה שזרוע, והפעם בהחלט ברגע שזה הגיע לפתחו של ראש העיר רוביק דנילוביץ' והייתה בקשה, אני מניח, אתה יודע, שהייתה התייחסות כבר אחרת, ואני חושב שזה נכון, ראינו את זה גם במשחק של מכבי תל אביב. כן, יפה, זה סודר. אני רק רוצה להגיד, זהו, תוכמן ואתה אומרים יש קהל, אבל אני רוצה להגיד לכם משהו, נכון, זה מלחמה, ורוביק דנילוביץ' מגיע לו כל הכבוד, הכל. רוני, זה יום שני, אוהדי מכבי חיפה, תגיד לי אתה, כמה שעות לוקח להם אחר הצהריים, אם הוא גר בחיפה, לבאר שבע וחזרה? אז מניע, זה נכון שזה מניע. קהל, אבל מצד שני, אתה יודע, בן אדם אני לדעתי יצטרך לעזוב את העבודה בצהריים. אבל זו האפשרות היחידה של מכבי חיפה להריח עם קהל. כן, אבל מקצה לקצה של מדינה, צפון ודרום. אין משהו אחר, אין משהו אחר, יש לך את המושבה, אני לא יודע מה קורה שם בו. מושבה ונתניה יכול להביא 2,000. לא, אז אני אומר. פרימו, מי כמוך יודע, יש למכבי חיפה אוהדים במרכז, בהמון, לא, אני בעד, אני בעד תוכמן. אנחנו עושים סימפוזיון על כלום. זה סודר, זה האצטדיון היחיד שיכול לארח את זה. בוא נעבור לבאר שבע, לניצחון הגדול שלה למכבי פתח תקווה. למה אתה אומר גדול? אתה ראית את מכבי פתח תקווה איך שיחקה אתמול? זה לא משנה, אבל לתת חמישייה זה בשבילי גדול. אוקיי. פרימו, אני אומר לך, כולל אני, כן, בקבוצת וואטסאפ שלנו, עם כל הכתבים שאתם מעלים אותם פה מדי יום, כשמכבי פתח תקווה השוותה ל1-1, לא הרבה, למעט ידידנו אופיר סער, שהעריך שיגמר 4-1 ותאה רק עם 5-2. יפה. כן, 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 בחיי, ב1-1, הנה, נותן לאופיר קרדיט. גם אני, גם רענן ברנובסקי, הכתב של מכבי פתח תקווה, כולנו חשבנו פרימו שלא יהיה קל להפועל באר שבע. לא, אני הייתי משוכנע שהפועל... היו כמה דקות טובות שם למכבי פתח תקווה. נכון, קודם כל אני לא לוקח מהניצחון של באר שבע כהוא זה, אבל אני תמיד מסתכל, אתה יודע מה, תוכמן, בעזרת השם אתה תעלה אליי ולקופמן כל השנה. תגיד לי במשחק הבא שיהיה לה ככה קל עם הגנה כמו מכבי פתח תקווה. תשמע, זה הייתה טיילת, המשחק היה צריך רק ב10 דקות האחרונות להסתיים. לי את מי ניצחה מכבי פתח תקווה במחזור הקודם? תזכיר לי אתה עם הגוגל, אני עם הפלאפון באוזן. ניצחה את ריינה, לא? את ריינה? בבקשה. ריינה 2-1 אם אני זוכר. ריינה זה לא באר שבע. נו, בסדר, וריינה בשבת באה לבאר שבע לטרנר, זה לא יהיה משחק כל כך קל. אני קצר מאוד בזמנים. ריינה קבוצה טובה, חבר'ה.
אני קצר מאוד בזמנים היום, אז בכל מקרה בשעה הזאת, התוכנית היא רק שעה. תגיד לי רק דבר אחד, מאושרים שם, ראיתי כבר כותרים כתרים לקוז'וך ולכל החבר'ה. אני חושב דווקא קוף שמי שהכי רגוע ומי שעם רגליים על הקרקע זה אנשים של הפועל בר שבע, זה קודם כל קוז'וך. אלונה שהייתה אגב בארצות הברית, לדעתי צפתה בפוטבול כמו שאתה אוהב, בזמן המשחק פה, וצפתה, הייתה עם העיניים על פלאפון ששידר לה את המשחק, היא אצל אחד הבנים שלה בארצות הברית, ואני חושב שזה לגמרי, אתה יודע, אף אחד לא מסתנבר, כולם ימשיכו לעבוד קשה, זה באמת היה ניצחון מרשים מאוד, אין מה להגיד. נשתמע מחר, תודה. נשתמע, תודה. ביי ביי. רון, ידיעה שעכשיו מכבי תל אביב מוציאה כדורסל עם כל הבעיות שיש לה, תמיר בלט, חודש בחוץ, קרע בשריר. ראיתי את זה אתמול, זה יותר מורה. מטורף. כן, ראיתי את זה אתמול בשידור ישיר. אלון חרזי, ספורט אחת, אהלן, ערב טוב. אהלן חברים, ערב טוב. פרימו לא התלהב מבאר שבע מה-5-2. לא, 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 אל תגיד שאני לא התלהבתי. אמרתי, תראו מי היריבה, זה מה שאמרתי. נכון, אבל זה אני יכול להגיד הכל הליגה. בוא תספר לנו אתה, מנקודת מבט של איש מקצוע, ממה נהנית ובעיקר ממה לא. מה, קודם כל, באר שבע, שאתה מסתכל עליהם גם לפני המשחק וגם תוך כדי, אתה אומר, שמע, קבוצה נבנתה, יש להם סגל מצוין, יש להם סגל ישראלים נהדר, אתה מסתכל באמת אחורה, כל מאמן שמסתכל לאחורה ורוצה לשנות משחק, אז אין ספק שרן טודוק היה אצלו ספסל פשוט נהדר. שחקנים זרים, עוד חובת ההוכחה עליהם, כרגוע היה באמת מרשים אתמול, אבל תשמע, באר שבע אתמול, בדבר אחד אני כן מסכים עם פרימו בנושא הזה, שנפלה אל קבוצה פשוט פחות טובה. שמעתי אותך גם במהלך השידור, באחד הקטעים אמרת, תשמע, יש פה טיילת בהגנה של מכבי פתח תקווה, ואני אומר לך, זאת לא הייתה אתמול הגנה של ליגת העל, אלון, זה היה קל מדי. זה היה קל מדי, אבל מצד שני, אתה אומר, תשמע, נבנתה פה קבוצה שאמורה להיות לגיטימית לליגת העל, אז נכון שהיא ניצחה בשבוע, במשחק הקודם, את בני רנב עשה ניצחון שני בליגה, הצליחה לחבר ניצחון שני, לא רצוף כמובן, ורצתה לבוא עם הפנים קדימה, עם המון המון אופטימיות, אבל מה שהתפתח במשחק, ככל שעברו הדקות, זה רע יותר ויותר. באר שבע הלכה, לפחות בחלק הראשון של המחצית הראשונה, על דן ביטון, באגף ימין, כל הכניסות שלו עם רגל שמאל למרכז, בהצטרפות של החברים שלו, מצאו את מכבי פתח תקווה ממש לא מוכנים. אז זה עבר לצד שני. אני רוצה להגיד לך משהו. קודם כל, הפועל באר שבע קבוצה חזקה מאוד, אבל אני לא חושב שמשחק מול מכבי פתח תקווה צריכים לבוא ולומר שהיא תתמודד על האליפות. לא, נכון? זה לא המשחק. זה לא שמעת ממני. ברור שלא. אני לא אמרתי דבר כזה. אבל קודם כל, דבר אחד יהיה ברור. באר שבע תהיה אחת מהשלוש או ארבע הכי טובות בזה, זה לא הפתיע אותנו. אבל המשחק אתמול הוא יכול לתת לבאר שבע המון המון ביטחון מבחינה התקפית. היו לה גם כמה דברים פחות טובים מגנתית, וגם על זה הערתי תוך כדי משחק, כי הנעת הכדור מלמטה הייתה מאוד מאוד איטית ושבלונית, לפחות במחצית הראשונה, ואת זה באר שבע שינתה. אבל באמת, כשאתה מסתכל על באר שבע, יש להם סגל מאוד מאוד מרשים, אבל להגיד לך שזה יספיק למכבי חיפה ולמכבי תל אביב, זה עוד לא אמרתי, יש עוד הרבה דברים שבאר שבע צריכה להוכיח ולעשות, אבל היא חיברה ניצחון רביעי רצוף, וזה לקח הרבה זמן לעשות אחרי פתיחה קצת מגומגמת. אתה יודע, הזכרת במילה את קנגאווה, והוא עושה רושם פנטסטי, לא רק במשחק הזה, אתה יודע, אפילו שהם הפסידו 1-0 למכבי תל אביב, עם הגול שפסלו לו בחיבורים בבלומפילד, עושה רושם שבאר שבע בשנים האחרונות די נפלה עם זרים, הפעם עליו אפשר להגיד בינגו, לא? תשמע, קרגוע שיחק בכוכב האדום, ויצא לי לשדר אותו לא מעט משחקים, גם בשנה שעברה וגם לפני כן. הוא היה נחמד, פחות אינטנסיבי מאשר שראיתי אותו אתמול. אתמול הוא היה פשוט אינטנסיבי מאוד, מאוד יעיל, אגרסיבי מאוד, דבר שלא ראיתי אותו לפני כן בכוכב האדום. זה סימן מעודד מבחינתה של באר שבע. אבל תשמע, באר שבע גם אני לוקח בחשבון שהיו חסרים איזה ארבעה שחקנים מאוד משמעותיים שלא היו בסגל אתמול.
אבל למה חסרים? אבל למה חסרים? אתמול ההרכב היה מצוין. היה מצוין, אבל אני אומר, במצב רגיל זה לא המצב האידיאלי. שמע, סטויאנו נתן משחק ענק. לדעתי השחקן הכי טוב על המגרש. נכון. הוא לא היה אמור לפתוח בכלל. גן אחרי אמור לפתוח. נכון. יש לך את מיגל שפצוע, יש לך את יוספי שפצוע. אם יוספי וגורדנה יחזרו לסגל בריאים, יש לו קישור טוב לקוז'וך. מעולה, מעולה. תודה, ודרך אגב, מי שאתמול לא היה מבריק, אבל עשה עבודה פנטסטית, ואחראי לשני הגולים הראשונים, זה אליאל פרץ. שמע, אני מכיר את אליאל פרץ הרבה שנים. עוד מהנבחרת האולימפית, הוא היה שחקן שלי בנבחרת האולימפית. הבחור השתדרג מבחינה פיזית. שני השערים הראשונים היו מתיקולים, גם בדקה הראשונה וגם בשער השני, בדקה ה-40 ומשהו. היו מתיקולים שלו. הוא הרוויח את הכדורים שהביאו להתחלת השערים. וזה משהו מאוד מעודד. באר שבע, אתמול, נראתה קבוצה שמחה, גם רעבה, אבל אגרסיבית. זה מה שהיה חסר לו לבאר שבע בשנים האחרונות. אם היא תקבל את מיגל ויטור בכושר טוב, כי אנחנו לא יודעים איך הוא יחזור מפציעה, אף אחד לא יודע איך חוזרים מפציעה, אני חושב שיש להם שם אבן נגף בעמדת בלם אחד, ואולי קצת מגן ימני, אולי. הם לא יכולים להתמודד על אליפות, לא מצב זה. תשמע, אני חושב שהפערים, דרך אגב, בין הגדולות, לא גדולים כמו שהיו. בסדר, אני לא רואה מישהי עם עליונות ברורה אחת על השנייה, נכון שמכבי חיפה ומכבי תל אביב הם שתי הקבוצות, אולי הם הבחירות בליגה כמובן, אבל תשמע, באר שבע שיחקה ומכבי תל אביב, ולא היה חסר שהמשחק הזה לא יסתיים בהכרעה, תורת מכבי תל אביב, המשחק היה צמוד. מה, בסופו של דבר המשחקים ביניהם, אם הם ימדו לא לפסס נקודות בליגה מהקבוצות הקטנות, אז הדברים האלה יסגרו ביניהם, לא תהיה ברירה. אני לא רואה פער מאוד מאוד גדול בין הקבוצות כרגע בחלק הזה. אלון, המון תודה. תודה, אלון. תודה רבה, שורות טובות. אנחנו עכשיו עם ארלה וייסברג, וואלה, אהלן, ערב טוב. אהלן, חברים, ערב טוב. אז מכבי תל אביב באמת, לא אגיד ירקת דם, אבל התאמצה, והייתה צריכה הרבה שטויות של גלבוע גליל, שכבר הובילה 83-80, אבל מכבי ניצחה 89-83 את גלבוע, אבל איבדה את תמיר בלט, שראינו שהוא תופס את הירך האחורי. עכשיו אנחנו מקבלים את ההבחנה חודש בחוץ, למכבי אין פתרונות כרגע, על אף שאני רואה שכל מיני מועמדים מתחילים לזרוח אצלנו בשכונה. כן, ביוון דווח על בוגי אליס, שחקן רוקי, יליד שנת 2000, שמנופה ממחנה באחת מקבוצות ה-NBA ואמור לסגור, אבל זה מראה בעצם את מצבה של מכבי תל אביב. עד שהוא ילמד את אירופה, בוגי, הוא יצטרך באמת לשיר ולרקוד הרבה בוגי, אבל זה יהיה... תעלו את בוגי יעלון פשוט. כן, כן, זה יהיה בסביבות ט"ו בשבט באורח הפורים. כי תשמע, אנחנו שמענו אתמול את עודד קופמן, ועוד לפני שהוא ידע שלא יהיה לו לחודש את תמיר בלט, אתה רואה את מכבי תל אביב ואתה מבין... שזה לא קבוצה מספיקה, בטח לא ליורוליג, ואולי גם לא לישראל. עכשיו גם עם תמיר ארלה, תשמע, זה קבוצה בינונית ניתה. זה בינונית החמטה. כן, לגמרי, תחשבו על זה שוויליאן גבריאל לא משחק, ואמור לסיים את תקופת ההחלמה, לא יכול אפילו לעשות אימונים במגע, כדי להשלים את תהליך ההחלמה ושולחן לשחק, כי הוא לא נמצא עם הקבוצה, אז אין לו כל כך עם מי להתאמן. סייבן לי, שנתן באמת בחורה פנטסטית, כאילו לא עבר שבוע מאז שהוא הצטרף, כי גם הוא לא לומד את התרגילים, הוא לא עובד על התאום, הוא לא מתאמן עם הקבוצה. השאלה אם יש לו שחקנים להתמודד עם ז'לגיריס. תשמע, היא קבוצה חזקה, אתה לא יכול לבוא להיות ראו שם במשחק הזה. אין לו לז'לגיריס, כי גבריאל לא קשיר, ו... לי, אני לא יודעת מצבו. לי מגיע ישר למשחק. ראיתי אותו טוב במשחק אחד, רע במשחק השני. גם אירופה למדה מהר את האירוע, זאת אומרת, היורוליג הוא היה גם קודם באירופה. אז מה עושים במשחק עם ז'לגיריס? בעיקר נושאים תפילות. מה אתה אומר, ארלה? כן, מכבי תל אביב בבעיה. מכבי תל אביב בבעיה, כי זה לא רק ז'לגיריס, שבוע הבא יש מחזור כפול ביורוליג, עם שתי קבוצות לא רעות, פנרבחצ'ה וריאל מדריד, אחר כך בולוניה ופנתינייקוס ואולימפיאקוס, זאת אומרת, מכבי... עזוב, אל תלך רחוק, פנרבחצ'ה וריאל מדריד זה במצב של מכבי לא כוחות, זה צר לי, צר לי להגיד את זה. נכון, נכון, אתה צודק לגמרי.
אבל באיזשהו מקום מכבי תל אביב צריך להגיד את האמת, הביאה את זה על עצמה. אבל אני לא רואה, אני רוצה להגיד לך שאני לא רואה שחקנים, אתמול ראיתי את עומר מאייר, לא נכנס למשחק. נכון. סורקין לא נכנס למשחק. ג'ון די מחמיץ המון. ג'ון די גם, אתה יודע, שחקנים, שוב, יש עומס, הכל אני מקבל. אבל אני לא רואה שחקנים שמרימים את עצמם יותר לנוכח המציאות ובעיקר החסרונות של שחקנים. נכון, אבל דיברנו על זה אתמול שהמחליפים לכאורה, כן, אף אחד לא ציפה מהם מלכתחילה להיות באותה רמה. המחליפים לכאורה של בראון, בולדווין וניפו. גם ריברו לא היה חלש מאוד אתמול. כן, זה ריברו, אני חושב, הוא האחרון במכבי תל אביב שאפשר לבוא אליו בטענות. לא, אני לא בא, אני מדבר על המשחק, תשמע. כן, כן, אבל כשמכבי תל אביב מלכתחילה לא מביאה מחליף לבונזי קולסון, ריבר רנדולף מצוין, אבל הוא לא מחליף לבונזי קולסון, מחליף אולי. גם אין מחליף ללויד, אני שומע שבונים על זה. ולקח חודש מהיום שבו דריל מייקון שוחרר עד שסייבן לי הוחתם ממקומו, ג'ורדן לויד זה כבר עוד מעט שבועיים מאז שהוא שוחרר. עדיין אין כאן מחליף. עכשיו אנחנו יכולים לקנות את הנרטיב של שחקנים לא מגיעים לארץ וקשה בזמן מלחמה, וזה כנראה גם נכון ידוע, באיזה מקום. הרי, הכל ידוע. אבל אנחנו רואים שהפועל תל אביב למשל, אז כן, אז אני אומר עוד פעם, אתה יודע, וגם כולם מגיעים לכאן לארץ, אתה יודע. כן, בדיוק, גם בהפועל ירושלים כולם לא, חוזרים לארץ. אני, כן. לא בא, אני לא בא לשפוט אף אחד, תבין, אני לא הייתי במקומם, אתה יודע, נווד. בארץ אחרת, אבל מכבי תל אביב צריכה להגיד גם לציבור וגם בעיקר למנוייה ואוהדיה, אם מבטרים, זו גם אפשרות, אבל להודיע. יעקב שחר פעם הכריז על עונה פיננסית, נכון, לא? נכון, לא, זה לא עניין של פיננסית, תשמע, זה מבחינתם לא פיננסית. אבל אם אתה מודיע, אז האוהדים לא יקנו כרטיסים, האוהדים קנו כבר מנויים. אחרי שקונים מנויים לבוא להגיד להם זה פיננסי? לא. זה לא להגיד להם את האמת. תקשיב. תקשיב, אבל אני לא יודע בכלל. לבוא ולהגיד, שיון מזרחי ישב במסיבת עיתונאים של פתיחת העונה, ואמר שהתקציב לא ירד. התקציב ירד, ואל תשכחו גם, אל תשכחו ש-50% מההכנסות ממנויים יחזרו למנויים, כי אין משחקים בארץ, ואני לא יודע מתי יהיו. כך שבאיזשהו מקום, לא בגלל כסף או דברים כאלה, אם באמת לא משיגים לשחקנים ברמה הנדרשת, זה לא יהיה, זה לא יקרה, וחבל. אבל אתה מסתכל למשל על התקציב הנתון, סתם ניקח כדוגמה, ג'ורדן לויד עזב, מהפיירול ירדו $1,000,000, תשמע, יש עוד את הבעיות, ואתה רואה שלא מנחיתים פה שחקן, אם אתם לכאן... מנחיתים זה בוגי אליס, אבל אני אומר עוד פעם, אני לא יודע אם בוגי יסכים לבוא לכאן, לא דיברתי נכון, איתו. נכון. בוא נעבור להפועל תל אביב, והחתימה עוד שחקן, יש לה, היא רחוקה רק עוד 5 גרדים, ושישה שחקני פנים מלהשלים את הסגל? לדעתי, פרימו מבין בזה יותר ממני, לדעתי הם בונים שם סגל שיעלה את הכדורגל מהלאומית גם. תראה, בוא נשמע, הם כרגע... לא יהיה לה קשה, לקבוצת הכדורסל לא יהיה קשה לנצח את הכדורגל. הם כרגע יכולים באמת בסגל גם שחק כדוריד וגם כדורה. רגע, אבל תסבירו לי שניכם, אם כל כך גדול וכל כך רחב, למה הם דיבורים על ים הדר? סתם לדבר? הוא כבר נתן להם ברקס, עזוב את זה. בוא נדבר נכון להרגע. בוא נדבר על בלייקני, שמגיע, מה הוא יכול לעשות, וכמה ישראלים עוזרים יעזבו בשבילו. אנטוניו בלייקני, אנחנו זוכרים אותו מקדנציה מאוד קצרה, באר שבע, הוא סקורר, וזה הייתי אומר אפילו קצת, שחקן קצת שכונתי, שיעשה עוד קצת הסל, ויביא איתו עוד מחץ התקפי, כאילו שהיה חסר, להפועל תל אביב. בקו האחורי הנוכחי אני לא כל כך מבין איך הוא משתלב, וזאת השאלה, האם ומתי ומי יעזוב בעקבות זאת, כי לכאורה הוא מגיע במקום בריין אנגולה, אבל בריין אנגולה לא שיחק, אז זה לא באמת, לא באמת צריך, הפועל תל אביב צריכה קצת לדלל את הקו האחורי, לא להוסיף עוד שחקן, כשהחשודים המיידיים הם כמובן ג'ו רגלנד, ואל תשכח גם, כן, אל תשכח גם שבקו הקדמי, גם שם אין דלילות. אז אני אומר, גם הם קוראים להם קדמי, אבל אני לא רואה כדור שנכנס פנימה, אולי שניים במשחק. כן, מוטלי, בעיקר מוטלי, מוצא את הדרכים שלו לעשות מספרים, לא בהכרח שמפעילים אותו יותר מדי. אז החשודים המיידיים לעזיבה הם כמובן ג'ו רגלנד, שפצוע, אבל
בלייקני הוא לא רכז, אז לא בטוח שהוא יהיה האיש שיעזור. ומרקוס פוסטר, שדווקא נמצא בכושר טוב ומתחיל להתאקלם בקבוצה, אז לא ברור לי אם ולמה לתת לו ללכת. סטפנוס דדס התייחס. הם אומרים שהוא לא במשקל הרצוי. אוקיי, האחרון ששמעתי את זה עליו היה סופו, לדעתי. אני שמעתי את זה, האחרון שאני שמעתי את זה עליו היה שקיל. הוא אף פעם לא היה במשקל הרצוי. כן. על הכיפק. לא, לא, זה בסדר, זה עכשיו גם, זה נהיה, עוד רגע זה יהיה באמת קבוצת ויפסנה ויוכלו רק טבעונות. אגב, שני הגדולים, רוני, שני הגדולים של ה-NBA שאנחנו מדברים עליהם הרבה, שני אירופאים, קוקוץ' והשני, יוקיץ' והשני, לא קוקוץ', דונצ'יץ', הם שניהם, אני אומר לך כל משחק שאנחנו רואים שלהם, אני אומר לך שהם מעל המשקל שלהם, אבל הם הכי גדולים עם המשקל. יוקיץ' הוריד 40 פאונד, אתה יודע כמה זה? פאונד? פאונד, 40 פאונד, תכפיל, זה 400, זה 900 גרם כאילו בשביל קילו, אז הוא הוריד משהו כמו, אני יודע מה, 18 קילו. לא, אבל אני אומר של המשקל אין קשר, כי שני הגדולים האלה הם מעל המשקל שלהם, והם גדולים. אבל הם רוצים שהם יהיו דוגמנים. אתה אוהב את זה, כי הם מזדהים איתך, שאתה נראה טוב כמו שאתה נראה. אתה אוהב את זה. תקשיב, אני אומר, או שהוא יודע, או שהוא לא יודע, ועומד בסרגל המאמצים. להגיד שהוא שמן, כי הוא לא נראה להם טוב, עניין שלהם. ארלה, תודה. תודה, ארלה. תודה לכם, ביי ביי. אנחנו עכשיו עם זאביק זלצ'ר, ספורט החי, אתה אהלן, ערב טוב. ערב טוב, חברים. בוא נדבר קצת על הליגה האנגלית, ליברפול, מתחילים לדבר עליה כבר, להכין את הצלחות ולנקות את הארון והכל. חזרה לפסגה של הפרמייר ליג, ניצחון שביעי ברציפות, 2-1 על צ'לסי, היה קשה. ופתאום ארנסט לא, אתה יודע, תכף יתחילו לדבר עליו. שובר סיים, כן. אבל תכף כן. יהיו גם סיים שליליים. האמת שזה עוד קצת מוקדם, אבל הליגה לאט לאט מסתדרת בדיוק כמו בכל השנים האחרונות. זה ליברפול וסיטי וארסנל בשלושת המקומות הראשונים, ועוד 4-5 קבוצות שמתמודדות על המקום הרביעי שמביא אותן לליגת האלופות, ואת השאר לליגה האירופית ולקונפרנס, אבל אלו אותם שמות. וגם בתחתית, שלושת האחרונות זה שתי עולות חדשות, אז בשנה שעברה כל שלושת העולות החדשות ירדו ליגה, ועכשיו שתיים מצבם לא כל כך טוב, אז אין חדש מבחינה זו בליגה, אבל ליברפול בהחלט נראה טוב, כולם פחדו, שקלופ יעזוב, אבל אני חושב שהנקודה החזקה של ארנה סלוט, שהוא לא עשה שינויים, הוא לא ניסה להמציא את הגלגל ולהראות הנה אני הגעתי ואני אעשה משהו שונה, הוא ממשיך שחקנים? את הדרך של קלופ. הוא לא הביא שחקנים חדשים? לא, הוא ממשיך את הדרך של קלופ. יפה. גם עם השחקנים הצעירים של קלופ, כמו קרטיס ג'ון, שהיה... היה הכי טוב אתמול. המסייד אתמול, כן? אז זה שחקן שקלופ העלה אותו לפני שנתיים, ונתן לו את הבמה. כן, הוא לא הביא שום שחקן חדש, לא בהגנה ולא בהתקפה, וליברפול, למרות שחסרה את אליסון, השוער שלה, שהוא לא פחות שחקן מאשר שוער, אז גם בלעדיו, ליברפול ניצחה אתמול את צ'לסי, אתה יודע, זאביק, אתה יודע, אבל אני חייב לומר לך, אי אפשר, אתה יודע, גם אתה מומחה לכדורגל אנגלי, קשה היום מאוד לדעת מי תזכה באליפות, אבל אם אני לוקח את השבוע האחרון, ליברפול שיחקה עם צ'לסי, היה לה קשה מאוד, ניצחה. מנצ'סטר סיטי בוולפס, בשנייה האחרונה, ארסנל לבורנמות, זאת אומרת, אם אנחנו מדברים עכשיו, ליברפול יותר מרשימה מהשתיים. כן, אבל אתה יודע, אלה מוקשים. כשאתה בא מול צ'לסי, אתה יודע שאתה בא להתמודד מול קבוצה ברמה שלך, וזה נראה אחרת. וכשאתה בא למשחק חוץ, בוולפס או בבורנמות, אלה מוקשים. אלה מקומות שהקבוצות המקומיות, תראה, לא הייתה אתמול שאלה של שנייה, מי קבוצה יותר טובה? סיטי תקפה ולחצה, וולפס גנבה גול בדקות הראשונות, אבל היא לא עברה את החצי, שחקה עם 10 שחקנים בהגנה, 10 שחקנים בקו האחורי. ולכן, אתה יודע, זה לא בדיוק נותן את התמונה הנכונה, כי סיטי הייתה הרבה יותר טובה. וארסנל, הייתי אומר ששם הייתה מבחינתי הפתעה, לא הפתעה אולי בתוצאה, כי בורנמות היא מוקש בבית, ההפתעה הייתה שמשום מה ארטטה איבד משהו במשחק הזה, ואתה יודע, לראות את ארסנל, כשהיא מרחיקים לשחקן ופתאום, עוזר המאמן הראשון קם ונותן הוראות, ועוזר המאמן השני, והארטטה עומד בצד, ופתאום במצב נייח וקרן, האיש האחראי על המצב הנייחים קם, עומד על החצי וצועק,
זה היה לי קצת מוזר אתמול בכל מה שקשור לארסנל, כי עד עכשיו ארטטה היה בשליטה מלאה, ולא נראה שמישהו עוד נתן הוראות, ופתאום במשחק הזה בשבת היה משהו, הייתה מתזוזה בארסנל, אולי כתוצאה מהרחקה, וצריך לזכור, זה כבר אדום שלישי לשחקן ארסנל, ואנחנו רק במחזור השמיני, אז בארסנל צריכים להתחיל לחשוב קדימה. אתה יודע, אנחנו מדברים על שלוש הגדולות, אחריהם בא אסטון וילה וברייטון, אבל עליהם אני לא רוצה לדבר, על הכיפק שהם מפתיעות. מנצ'סטר יונייטד, כל שני וחמישי באנגליה, תנח כן, תנח לא, תנח, עשה לנו סדר. קודם כל, הקבוצה הזאת לא מתרוממת, זה אנחנו רואים. מה הסיפור של תנח, של פרגסון? נהיה שם בלגן לא נורמלי. כן, אתה יודע, זה ככה, זה מה שקורה כשבאים בעלים חדשים, ומנסים להכתיב אולי דרך חדשה, זה לא נותן שקט לתנח, יונייטד גם לא נראה טוב, צריך לומר את האמת, אתה יודע, כשיונייטד צריכה להשתמש באבנס, בין 35, עדיין בהרכב הראשון, זה חומר למחשבה, ומנצ'סטר יונייטד, דווקא השחקנים הצעירים שלה, כמו רשפורד, שאמור היה להיות היום השחקן הבולט באנגליה, אתה רואה אותו חסר רוח חיים, אתה רואה אותו גם חסר ביטחון, בכל מה שקשור גם למסירה, גם לביתה, ולפעמים לי מהצד זה נראה שהוא כאילו סבר רצון ברגע שהמאמן מחליף אותו, הוא יוצא הוא לא כועס, הוא לא נעלב, אז זה משהו באמת מוזר, ונראה לי שגם הסיפור של אריקסן, ופה הוא כבר אמר תנח שאריקסן הוא עמד לעברה, ופתאום בשלושת המשחקים האחרונים הוא נהיה השחקן המרכזי, אז באמת משהו לא טוב עובר על מנצ'סטר יונייטד, ואתה יודע, כל הדברים האלה משפיעים, הנושא של ה בעלים החדשים שמכתיב, הזכרת את הנושא הזה של פרגוסון שפתאום נדחק הצידה או הורחק הצידה, אז יש בעיה במנצ'סטר יונייטד, יש חוסר שליטה, והחוסר השליטה הזה מתבטא בצורת המשחק וגם בתוצאות. על הכיפק. זבי, כמון תודה. תודה, זבי. תודה לכם, חברים, ערב טוב. אנחנו עכשיו עם עוזי דן, ספורט הארץ, אהלן עוזי. 5-1 מוחץ לברצלונה על סביליה. אנזי פליק באמת מצליח שם, ושבוע הבא... אני לא רוצה להגיד, אמרתי לך, אבל אני מתחילת העונה אומרת, אנזי פליק זה האיש הנכון במקום הנכון, עם לבנדובסקי, עזובי אמר עכשיו פצוע, ראית את פדרי, ראית את גבי חוזר... לא, הסגל אתמול היה כולם ילדי המועדון. רפיניה, תשמע, זה בדיוק... ברצלונה, לטעמי, כרגע הקבוצה הכי טובה בעולם. זה לא אומר שהם יקחו צ'מפיון, זה לא אומר שזה יכול להיות גם בשבוע, עוזי, גם בשבוע שיש להם את גם ריאל וגם בארץ. אני אומר, יכול להיות שהם יפסידו בברנבאו בשבוע הבא, בקלאסיקו בחוץ, הכל זה מבחינת כדורגל, מבחינת זה, תשמע, זה מזכיר את זה, לא ראינו ברצלונה כזאת, אני חושב מאז התקופה שעוד נאמר מסי וסוארס שיחקו בה ביחד לפני 6-7-8 שנים. ברצלונה נראית נהדר, ושמע, השלישייה הזאת של, של רפיניה, לבנדובסקי וימל מקדימה, זה... אלה שלישיית התקפה מצוינת, אבל עכשיו יש לו 10 קשרים. עכשיו, הקטע שתקופה ארוכה הייתה יחסית לברצלונה, בעיה בקישור ופציעות וכו'. עכשיו גם אלה חוזרים, ואנזי פליק גם הוא לא פרייר בהגנה, להבדיל מצ'אבי ומחלק... מהמאמנים הקודמים של ברצלונה, זה נראה מצוין, זה נראה מצוין, ושוב, אי אפשר לדעת מה יהיה, נכון לעכשיו, ברצלונה זה קבוצה שבאמת כיף לראות אותה, ואני כידוע לא אוהד ברצלונה, אבל פשוט כיף לראות את הקבוצה הזאת. כן, עוזי, המון תודה. נשתמע מחר. אנחנו עכשיו עם שי רוזין, ספורטאי פרלימפי, לקוי ראייה בענף הפאורליפטינג, זה מי שראה את המשחקים הפרלימפיים, זו דחיקה בשכיבה, ואנחנו אומרים לו ערב טוב, אחרי שהוא חזר מאליפות העולם בפאורליפטינג ללקוי ראייה בעברים, והשיג מדליית ארד במשקל ה-90 קילוגרם. אהלן שי. ערב טוב, רון קופמן, ערב טוב. בוא תספר לנו באמת ערב טוב, ידידי. מה קורה, כמה השתתפו. אז קודם כל, ענף פאורליפטינג מאוד מתפתח בכלל בעולם וגם בפאראולימפי. בקרב ליקויי ראייה ועיוורים,
השתתפו 8 מדינות, כי מדינות, עוד שתי מדינות כמו איראן ומצרים לא הגיעו לתחרות, מסיבות כאלה ואחרות. היו כ-70 ספורטאים וספורטאיות, נשים וגברים. בקטגוריה שלי היו 7 ספורטאים, 90 קילוגרמים. ואת הליקוי הראייה ועיוורים זה קצת אחרת מאשר בפארה אולימפי, מה שאמרת בפתיח, בקדמה ששם זה רק לחיצת חזה בשכיבה, בנץ' פרס, מה שנקרא. את הליקוי הראייה ועיוורים זה קרב 3, זה בעצם סקווט, בנץ' פרס ודדליפט, 3 מכשירים. בכל מכשיר יש 3 ניסיונות, והתוצאה הכי טובה של 3 המכשירים, סך הכל, מי שמגיע לסך יותר משקל, מנצח. אתה עצמך לקוי ראייה או עיוור? אני לקוי ראייה מגיל 15. בגיל 15 התפתחה אצלי איזושהי מחלת רשתית, שנקראת רטיניזית פיגמנטוזה, מחלת הורשתית. יש לי גם אח שמשחק בנבחרת כדורשאר, מיכאל רוזין. מיכאל רוזין, גם אשתו משחקת. נכון. אשתו בנשים. בעבר גם אני שיחקתי בכדורשאר. כן. זו מחלה שבעצם יכולה להתפתח לכאן ולכאן, יכולה גם מהמחלה וגם יכולים להתעבר לגמרי. לשמחתי רב, מצבי סטטי מזה 30 שנה, קצת פחות, 20 ומשהו שנה, סטטי מאוד, ואני בעצם מתנייד ומסתדר באופן עצמאי, עובד משרד מיליה, וגם מתאמן בין 4-5 פעמים בשבוע, במועדון אקט חיפה, יחד עם המאמן האישי שלי, דניאל ריבקין, שיש לו חלק מאוד מאוד גדול, שהביא אותי להישג הזה. אנחנו עובדים יחד 4 שנים, עד עכשיו התחרנו רק באלופות ישראל, עם ספורטאים רגילים, כי הענף הזה בארץ, ליקוי ראייה ועיוורים, לא מפותח לצערי הרב. כן. ואנחנו מקווים מאוד שבעקבות ההישג הקטן, קטן גדול שלי, אנחנו נצליח גם להקים נבחרת עם מספר משתתפים, ולאליפות העולם הבא כבר נבוא עם מספר יותר גדול של משתתפים. אני קורא פה שהספורט הזה הוא לכל הגילאים והמינים, זה אתה ממליץ? נכון. אני רוצה להתייחס, אולי אנשים רבים לא הסכימו איתי, אבל בפארה אולימפי גיל לא, הוא לא הבדל. אפשר גם לראות במשחקים הפאראלימפיים האחרונים, הרבה אנשים היה משקולן שהשתתף עכשיו בגיל 56, נכון, שזו הייתה אולימפיאדה תשיעית שלו, עשירית. הגיוני. אתה הבין, הפרלימפים, נכון, כן, הגיל הוא לא פקטור. הוא סיים שישי אגב. מה שאני רוצה להגיד, שהגיל הוא לא פקטור במשחקים פארולימפיים, באמת, והוא באמת ספורט לכל הגילאים, וכמובן גם לנשים ולגברים כאחד. כן. שי, עלי והצלח. כל הכבוד לך, תמשיך להצליח. תודה רבה על ההזדמנות. תודה רבה לכם. באמת. ושנדע רק עם משקטים. אמן. הלוואי לכולנו, תודה. תודה לכם. אנחנו עכשיו עם רענן ברנובסקי, וואלה, אהלן, ערב טוב. אהלן, ערב טוב. טוב, בוא נדבר על מכבי פתח תקווה. בינתיים דן רומן, אתה יודע, אנחנו כבר הדלקנו לו את הפלנצ'ה במחזור הראשון. ואז לא היה לו גם סגל, ועכשיו אחרי ה-2-5 מול באר שבע, אני מניח שאבי לוזון הוא הילד ההולנדי, בלחץ של המשפחה, עוד רגע האצבע שלו תהיה כחולה בסכר. שמע, דווקא האמת היא מי שבינתיים משמשים כגב לדן רומן, הם המנהל המקצועי טל בן חיים, וגם המנכ״ל אופיר לוזון. אני לא כל כך יודע מה דעתו של אבי לוזון, אני חושב שגם הוא היה רוצה לתת לדן רומן עוד צ'אנס, והעובדה כרגע הגמורה היא שבמשחק הקרוב נגד ממסם וחשדות, דן רומן יאמן את מכבי פתח תקווה, יקבל עוד הזדמנות. שוב, זה היה נראה לא טוב אתמול, שמעתי אתכם מדברים בתחילת התוכנית על הפועל באר שבע, ועל זה שבאמת היה להם משחק קל, כי באמת מכבי פתח תקווה בדקות רבות הייתה מאוד מאוד חלשה. אני מסכים עם זה, בעיקר בחלק ההגנתי, וגם ההתקפה לא ממש עשתה משהו עד של אירן חזה נכנס לעניינים. אבל נכון לעכשיו לא ממהרים לחתוך את דן רומן מהתפקיד שלו, ומודעים לפערי הרמות שהיו בין הפועל באר שבע למכבי פתח תקווה אתמול, ברור שמצפים ליותר, והמשחק הקרוב מול ממסע מחשדות יהיה סוג של מבחן עבור הקבוצה, וגם שמה, עבור רומן. אני יכול להגיד לך, רומן.
אני יכול להגיד לך שבעבר, למרות של מכבי פתח תקווה, אין כמות אוהדים כמו של מכבי חיפה או ביתר ירושלים, עשרות אלפים, אבל המאות האלה שמתחילים לצעוק למאמן מאחורי הספסל תתפטר, מתחילים לספור לו את הדקות במכבי פתח תקווה. כן, אבל אתה יודע, בסופו של דבר, עם כל הכבוד לקהל של מכבי פתח תקווה, ואני נותן להם הרבה כבוד, גם הגדילו את הכמויות שלהם בשנה שנתיים האחרונות, זה כבר לא, אתה יודע, 100-200 מי שמגיעים, אבל אני חושב שבסופו של דבר, מי שיקבלו את ההחלטות הם קודם כל אבי לוזון, ויחד איתו, כמו שאמרנו, טל בן חיים ואופיר לוזון, זאת השלישייה שמקבלת כרגע את ההחלטות במכבי פתח תקווה. אני יכול להגיד לך שלפחות מהבחינה של טל בן חיים, שהוא אתה יודע, בתפקיד המנהל המקצועי, הוא כן נותן גב לדן רומן, הוא חושב שדן רומן יכול כן להוביל את מכבי פתח תקווה בתקופה הזאת. הם מבחינתם מסתכלים על ארבעת המשחקים הקודמים שהיו, 7 נקודות מתוך 12. עזוב יכול, לא יכול, מעולם בכדורגל הישראלי, עניין של יכולת, לא שיחק התפקיד. השאלה, אם ייתנו לו את האשראי להמשיך לעבוד, או לא? מה אתה מעריך כרגע? אני מעריך ש... תראה, במשחק הקרוב הוא יעמוד על הקווים, אני חושב כן. שאם לא תהיה קטסטרופה במשחק הקרוב, קרי עוד תבוסה, גם אם הם לא ינצחו, הוא יקבל כן. אשראי, ברור שאם רצף ההפסדים הזה ימשיך, והתוצאות הלא טובות ימשיכו, אז יסיימו את התפקיד שלו, זה לא, אתה יודע, אני לא מגלה פה את האמריקה, מצד שני, צריך להבין ולקבל גם את העובדה ש... אין בחוץ יותר מדי מאמנים שיכולים לבוא ולקחת את מכבי פתח תקווה כיום. תגידו לי אתם שם של מאמן שנמצא בחוץ וככה מחכה. אני לא בטוח שיש יותר מדי אופציות, ויכול להיות של מכבי פתח תקווה בסגל הקיים, אתה יודע, הרי זאת לא קבוצה שרצה לאליפות, ולא קבוצה שכנראה תרד ליגה. אם הם יהיו איפשהו באמצע, וזה מה שהסגל הזה שווה, אז אתה יודע, אז אולי לא שווה ללכת לכל מיני הרפתקאות של החלפת מאמן. תשמע, אני רואה את ההרכב של נתניה עכשיו למשחק עם חדרה. כן, אני בדיוק מקבל את ההרכבים. תקשיב, רק רגע, שנייה, רענן, אתה אפילו לא יודע מה אני רוצה להגיד. ברקו בלבול רצה 3 שחקנים זרים, שהוא רצה אותם, אחד ביציע ושניים על הספסל. אתה מבין את הלך הרוח בנתניה? כן, אני מבין. אתה מדבר על פרדי ורגה שנמצא על הספסל, כן? וזה שחקן שהיה אמור להיות שחקן מרכזי, כן, רק נציין שז'ניו ביקל ממש לפני מספר דקות עשה כאן מבחן כשירות, אז הוא לא נמצא בסגל בגלל פציעה. אוקיי, בגלל פציעה. כן, זה השחקן שבעצם אני מניח ש... ומוחמד וורגס על הספסל. ומוחמד ג'טי, כן, לא מספק את הסחורה בינתיים, יצטרכו למצוא פתרונות. אתה רוצה שנרוץ עם הרכבים של שתי הקבוצות בינתיים, או שכבר נתתם? לא נתנו, תן במהירות. בוא נרוץ עם המערכת הפועל חדרה, אוהד לויטה בשער, לבבידי, ליסה ביסט, ממדו אמבוש והרל שלום שחוזר מפציעה בחלק האחורי, בקישור הופעת בכורה לדן איינבינדר, שיפתח היום בהרכב, יחד עם ליאו רוקח, אבדולאי סיסה ורוסלן ברסקי, שיסחקו בקישור, ג'יימס אדני ודוניו, שיסחקו בחלק הקדמי, סילבט שגמו עם, עדיין לא ניצח השנה, בששת המשחקים, 3 תוצאות אקו ושלושה הפסדים, יחסר את אברהים סנגרי, החלוץ הצרפתי שלו ששוב פצוע, וכבר מדברים אולי על התרת החוזה שלו. אם אנחנו הולכים למכבי נתניה, שגם היא 5 הפסדים בששת המשחקים האחרונים, גם היא 3 נקודות, עומר נירון בשער, קארם ג'אבר, ניקיטה סטויאנוב, או ביתר חטאב בהופעת בכורה בהרכב בעצם, ורותם קלר, זאת תהיה הגנה של מכבי נתניה. תשמע, זאת הגנה שאתה יודע, תצטרך ניסים ונפלאות כדי להוציא מעצמה תוצאה טובה היום. אביב קנריק, אחד משחקני הבית של המועדון שהיה לא רע בתחילת השנה במשחקי גביע טוטו, כשהקבוצה הרשימה, פותח היום בקישור האחורי יחד עם סייר טאג'י, מאור לוי ישחק לפניהם, צד אחד הריברטו טוורש, צד שני אוז בילו ואיגור זלטנוביץ' ישחק חלוץ. כן, מה אתה חושב שיש שם? אנחנו נראה שערים. ראיתי את ההרכב של נתניה, חדרה מנצחים. או נראה טקטי, אני מאוד אוהב שאומרים טקטי. 4-3-3, 0-5-9. זה נראה לי 2-2 כזה, אני מעריך פה איזשהו תיקו. בחזקת מה שנקרא כפול פאי בחזקת איזה 3. לא, במתמטיקה אני חלש, הייתי בבליך, אבל אני מאוד חלש במתמטיקה. או, מה? תגיד לי, יכול להיות בן אדם שלומד בבליך הוא חלש במתמטיקה? בטח, אם אתה הולך 3 יחידות, אנחנו הצטענו בדברים אחרים. בואנה, אמרו לנו כל הזמן בגבעתיים שבליך זה הכי טוב. לא, אל תאמין. היינו טובים בכדורגל. ברנובסקי, תקשיב, בליך בשבילנו זה הרווארד. אני הייתי בחקלאי ופרימו באורט נגרים.
ובית ספר קלאי, בית ספר קלאי אחרי המחטש לא ירדנו לראות ריקודי עם של הבנות. תקשיב, תשמע, אז אני הייתי בבליך, ואני אסגור לקופמן מעגל, מי שהייתי בשכבה זה חבר טוב שלי, שחר כדורי, שלימים מניף גביע בתוך קפטן הפועל רמת גן. אחלה שחר. אצל קופמן הוא עד היום, אומרים שהגביע אצלו, הוא לא יחזיר. זה נכון, האגדה מספרת מה שנקרא, זה נכון. כן, האגדה מספרת. אנחנו לא נגלה איפה, אי שם במשרדי המאגר, החברה המשפחתית. כן, המאגר שם, הוא יושב בזה בראשון לציון ושומר עליו. כבר לא, עברו למקום אחר, לא נגלה איפה המקום האחר. לא כבר שם, כבר לא שם? כבר לא שם, עברו למקום אחר. על הכיפק ברנובסקי, המון תודה. תודה. יאללה, להתראות, ביי ביי. עוד מעט הפועל פתח תקווה בני יהודה, אבל אנחנו מסיימים מהדורה מקוצרת של תוכנית הספורט. בואו נקווה שבאמת יהיה שקט בצפון, במרכז, בדרום, במזרח, בכל מקום. שימו על עצמכם. ספורט בקיצור. הפודקאסטים של 103 FM.